אנחנו נמצאים עכשיו בסכר בודה, זה הסכר, המכונית של מוישלה ושל מוקי נמצאת על הסוללה, זה, יש איזה שם בשפה המקצועית, אני כמובן לא זוכרת, וכשהסכר עולה על גדותיו, אז המים מופנים או מפנים את עצמם לכאן, כדי להימלט או כדי לא לעבור על גדת הסכר, הסוללה. היה חורף, עדיין חורף נהדר, מרבדים של צמחים, של פרחים, מלא ציפורים, ראינו הרבה דוכיפתיות, ראינו חסידות כמובן, ראינו גם כל מיני ציפורי טרף. זו הסוללה, כשבודה בנה את הסכר, כאן נקבו המים מהשיטפונות. כמו שאתם רואים, יש המון צמחייה בתוך אגן הניקוז של הסכר, ובהמשך, במעלה האפיק הוואדי, נחל חצרים, יש באר שעמדה יבשה במשך שנים, ומהקמת הסכר ועד עכשיו היא שופעת מים בזכות עליית מפלס מי התהום.